מה בדיוק חיפשו פעילי הימין הקיצוני ברוך מרזל ואיתמר בן גביר בטקס לציון 20 שנה לממשלת רבין? הם רצו פרובוקציה, הם חיפשו עימות והם גם קיבלו אותו כשנכדתו של רבין, נועה רוטמן, יצא מהטקס. הכתבה של רינה מצליח. 1,000 נרצחים, את יודעת מה זה? 20 שנה חלפו מאז אוסלו ועדיין נשאר קומץ קיצוני ובעייתי שאינו מרפא. 17 שנה מאז נרצח כאן ראש הממשלה והם בשלהם. הפעם הם אורבים לנכדה של רבין בתום הטקס ומתגרים בה, ממש כמו אז. חייבת להודות שהיינו חלק מהנוף, נכון? אני יודעת שזה נוף, קוראים לזה פשע למה שקרה. לא, פשע זה מה שסבא שלו עשה. פשע זה מה שרבין עשה. פשע זה מה שהממשלה הזאת עשתה. 1,000 נרצחים יש לנו. על מה? שלום רב לכם. מניין הנרצחים במתקפה האכזרית על הדרום עומד הערב כבר על לפחות 1,000 בני אדם. 1,000 ישראלים. 1,000 נרצחים, את יודעת מה זה? 1,000 בני אדם. 1,000 נרצחים יש לנו. על מה? 1,000 ישראלים. פשע זה מה שהממשלה הזאת עשתה.